שאז יוצא אותו פחולה, ורגע אדם שישי לא עומד, אין לי גם תחת עשר נפש. ערב טוב, שמי דוד אברמוב, אני תושב פתח תקווה מזה כחצי שנה. אני גאה להיות תושב. ברקע יש לנו שידור מרגש על משפחת הימן, האב וביתו. פתחתי קבוצה בפייסבוק שנקראת פורום מתנדבים פתח תקווה, והקבוצה הזאת היא בעצם מטעם תנועת כמוך, שבשיתוף פעולה עם ראש העירייה תעלה על המפה, והתושבים תעלה על המפה את פתח תקווה כעיר בשיעור הגבוה ביותר בשיעור ההתנדבות מכל ערי ישראל. זו המטרה, ולצורך זה אנו זקוקים שיכנסו לקבוצה כמה שיותר אנשים, ובמהלך הזמן נכניס פרויקטים שונים ומיזמים שונים, כיצד, איפה, למה וכמה ניתן להתנדב בתחומים שונים. חברי הקבוצה יוכלו להעלות רעיונות, יוכלו להביע את דעתם, יוכלו לשתף את כולם, ואני פשוט גאה. אני גאה. אז בואו כולם ותיכנסו לקבוצה ותשתפו הלאה את הקבוצה לכל מי שאתם מכירים שיש לו פייסבוק ויש לו את היכולת להביא לידיעת כל חבריו אודות הקבוצה. שיהיה לכם חג שמח. כל מיני